אחרי שנים שלא היה תואר שמתמחה בעולם הספורט, ממש בניהול ספורט, יצרנו תואר שמשלב בתוכו גם את החלק של חינוך בחברה, חינוך בלתי פורמלי, מדעי החברה, ובעצם גם את הצד של התמחות בספורט, ששם אנחנו גם נותנים תעודות הכשרה שאפשר לצאת ולעבוד איתם, וגם נותנים תוכן של מעטפת עולם הספורט. הוא עוסק 50% בעולמות החינוך ועוד 50% בעולמות הספורט. נתנו פה גם בעולם הספורט מגוון של נושאים ותעודות הכשרה שיוכלו להתאים לכל מי שרוצה, גם בגיל הרך, גם בחדר כושר, גם ביוגה, גם בפילאטיס.